הפעולה ברפיח תימשך, או לא תיעצר, עד לחיסול חמאס במרחב או חזרת החטוף הראשון. מה לא בסדר במשפט הזה? מה עם החטופים האחרים? החליפו את המילה הראשון באחרון. בדיוק. זאת אומרת, זה בדיוק ההבדל. או שנכנסים לרפיח כדי להוריד את החמאס על הברכיים, ולגרום לו להחזיר את כל החטופים שלנו, כי הוא פשוט לא יהיה לו אוויר לנשימה, והם ירגישו שהחבל כבר חונק להם את הצוואר, או שאנחנו אומרים, ברגע שתיתנו את החטוף הראשון, והוא אומר, תסכימו לעסקה, הכל סבבה, ואנחנו עוצרים את המבצע ברפיח. איפה גלנט עם הסכין בין השיניים ששמענו בתחילת המלחמה, שאמר, או שהם מתים, או שהם מחזירים את החטופים? נכון, נכון, נכון. מה קרה לזה? מה קרה כאן בשבעת החודשים? מאיפה הגיעה ההתרככות הזאת של שר הביטחון שלנו? לא, הוא התבלבל. העניין הזה, לא, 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 זה נראה מאוד מאוד מכוון. לא חושב שזה בלבול. כשהוא אומר, עד חזרת החטוף הראשון, ושוב, תודה לניר כהן שהצב את תשומת ליבי, הטריד אותי. מאוד. כי הוא בעצם אומר, אולי זה פליטת פרוידיאנית. הוא בעצם אומר, אנחנו עושים את זה בשביל המסע ומתן, את כל האירוע שנקרא כניסה לרפיח. ברגע שהחמאס יגיד, אוקיי, בוא נעשה איזה... אנחנו עוצרים. איזו עצירת זה בשביל החזרת חטופים, שאני רוצה חזרת חטופים. זה ברור. נקודה. זה ברור. שיהיה הבנות. זה באמת, קודש הקודשים של המלחמה הזאת, זה החטופים שלנו והחיילים שלנו, ברור. אין מחלוקת. אבל אם אתה לא אומר לאויב, אני עומד לקרוא לך את הצורה, לפורר לך את כל מה שנשאר לך שם, וחמאסניק אחד לא יישאר בחיים, כולל יחיא סנואר, כולל כל מי שנמצא שם, אז למה שהאויב יירתע? האויב בעצם אתה אומר לו, ברגע ש... שאתה נאות להחזיר לנו חטוף אחד. ונותן לי חטוף אחד, אני עוצר את הפעולה ברפיח. אז מה, אז כאילו, איפה השוט שאתה מאיים עליו?